בוקר טוב. הגענו לפרק מ"ח, פסוק י"ב. אמרנו כבר אתמול שאנחנו מתחילים לראות בנביא כבר תגובה לעובדה שמצד אחד הנבואות מבטיחות גאולה, ישועה, שינוי, מגמה, ומצד שני הן לא נעמות. זה מתחיל להיות, אבל אנחנו נראה שזה עוד יחריף, אבל נתחיל קודם כל מ"ח י"ב. שמע אלי יעקב וישראל מקוראי. אני הוא, אני ראשון, אף אני אחרון. אף ידי יסדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. קורא אני עליהם, יעמדו יחדיו. היקבצו כולכם ושמעו, מבהם יגיד את אלה, אדוני אהבו, יעשה חפצו בבבל וזרוע כשדים. אני דיברתי, אף קראתי, ואביאותיו הצליח דרכו. קרבו אליי, שמעו זו. לא מראש בסתר דיברתי. מעת היותה שם אני, ואתה אדוני אלוהים שלחני, ודיברנו על זה אתמול. כלומר, הנביא אומר, אני בא בשם ריבונו של עולם, זה לא היה בסתר, אני יודע שזה הולך להיות, הולכת להיות המפולת של הקסטים. זה לא, כלומר, יש תקדים מוכח שהנבואות נכונות. כל זה דיברנו אתמול, לכן אני ככה לומד יותר מכן. כה אמר אדוני גואלך קדוש ישראל, אני אדוני אלוהיך מלמדך להועיל, מדריכך בדרך תלך. לו הקשבת למצוותיי, והיא כנהר שלומך, וצדקתך כגלי הים, והיא כחול זרעך וצאצאי מאיך בקמעותיו, לא יכרת ולא ישמד שמו מלפניו. צאו מבבל, בירכו מכשדים, בכל רינה, הגידו, השמיעו זאת, הוציאוה עד קצה הארץ, אמרו, גאל אדוני עבדו יעקב. כלומר, הנביא כבר הופך, אם אתם שמים לב, כמעט לקריאה אופרטיבית. קדימה, לעלות. ותגידו בקול גדול, גאל השם עבדו יעקב, ולא צמאו בחרבות הוליכם, מים מצור יזילם, ויפקע צור ויזובו מים, מזכיר את יציאת מצרים. כלומר, יהיה לכם מים, אין שלום, אמר אדוני לרשעים. מי מהרשעים? הרשעים יכולים להיות בבל, כזדי, הרשעים יכולים להיות אלה ש... לא נענים. לא נענים. שימו איים אליי, והקשיבו לאומי מרחוק, אדוני מבטן קראני, מימי אמי הזכיר שמי. וישם פי כחרב חדה, בצל ידו החביאני, ויסימני לחץ ברור באשפתו, הסתירני, ויאמר לי, עבדי אתה, ישראל אשר בך אתפאר. ואני... אמרתי לריק יגעתי, לתוהו והבל כוחי חיליתי, אכן משפטי את אדוני ופעולתי את אלוהי. אז בואו קודם כל נתחיל בסגנון ולאחר מכן בתוכן. אם אתם שמים לב, לכאורה שאתה קורא את הפסוקים האלה, הנביא מדבר על עצמו או מדבר על האומה? על עצמו. לכאורה, הסגנון הוא על עצמו, אבל התוכן הוא על האומה, תראו את המילים האחרונות. כן? ואנחנו נכנסים עכשיו לאחת השאלות הגדולות ביותר שנתונה במחלוקת עצומה, הן בין הראשונים עצמם, פרשנים עצמם, ובין בין ישראל, בעיקר לנצרות, על שאלת עבד השם. אלה נבואות, אני נותן כאן הקדמה, אלה נבואות שנקראות נבואות עבד השם, שבהן מצד אחד נראה שמדובר על הנביא, ומצד שני, דרך הנביא, האם דרך הנביא משתקפת מציאות האומה, כן? כלומר, האם זה דימוי, או פרקטי, או קונקרטי לנביא? זה האתגר הגדול מבחינה פרשנית שלנו היום. אז נתחיל עוד, כן? רגע, מה הפרשנות הנוצרית? הפרשנות הנוצרית אומרת ראשית שעבד השם, לא, יש שתי מחלוקות. מחלוקות אחת היא פרשנית. האם מדובר על האדם, או מדובר, האם הנביא מדבר על עבד השם, או... לא, האם הנביא הוא עבד השם, או האם עבד השם הוא האומה הישראלית? זו מחלוקת גדולה, פשטית, בתוך הפרשנות יש ראיות לכאן ויש ראיות לכאן, ובהחלט יכול להיות שיש גם אפשרות שלישית, שהכל מורבב, כמו שאנחנו מכירים, את העיקרון הזה בנבואה, שהנביא חווה באופן אישי את תוך הנבואתו. ירמיהו, ערירי, אין לו אישה, והוא ניבא על כך שלא יישמע במקום הזה כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה וכדומה. הושע שנושא אשת זנונים ועובר, מי שלמד פרק שמיני בפסחים, מכיר דף פ"ח, מכיר את ה... אני מלמד תנ"ך דרך הגמרא, אבל
אבל מכיר היטב את הסיפור של הושע, וגם ישעיהו, יכול להיות שזה בכלל מעורבב, כן? כלומר, הגורל האישי שלו והגורל של האומה. זה דיון אחד. הדיון, כמובן, עם האתוס הזה שיש עבד השם סובל, והוא נושא על כתפיו את כל העולם, זה ויכוח יהודי נוצרי. מי הוא? בתור האתוס, אבל זה לא ספציפית. לא, לא, לכן אמרתי, זה שני ויכוחים שונים. ויכוח אחד פרשני, וויכוח אחד אתי. אתוסי, כן, לא אתי. אוקיי. אז אם כן, הבה נתחיל. שמעו איים אליי, והקשיבו לאומים מרחוק, אדוני מבטן קראה לי, מימי אמי הזכיר שמי. וישם פי כחרב חדה, בצל ידו החביאני, ויסימני לחץ ברור באשפתו הסתירן. עכשיו, אם מדובר על הנביא, הנביא חושף בפנינו כאן את יומנו הפרטי, אם מדובר על הנביא, יומן שאנחנו מכירים מכל הנביאים. או מחלק גדול, מרוב הנביאים. כל נביא שפתח בפנינו את יומנו האישי, מספר כמה זה קשה. כמה המשימה קשה. כמה הוא זקוק. מה הקדוש ברוך הוא עשה לו. כן, הקדוש ברוך הוא הפך אותו לחרב חדה, הפך אותו לחץ ברור, באשפתו הסתירני, כלומר, למטרה, ללעג, לבוז, למתקפה, וישעיהו, אם זה ישעיהו, אז הוא חווה את זה כרגע. אם זה האומה הישראלית, אז היא חוותה את זה באיסורים הגדולים. ויאמר לי, עבדי אתה, ישראל אשר בך אתפאר. ואני אמרתי, לריק יגעתי, לתוהו והבל כוחי, חיליתי. אכן, משפטי את אדוני ופעולתי את אלוהי. ושוב, אם זה ישעיהו, הוא מתאר לעצמו, הוא מתאר לנו את התחושות שלו, והוא אומר, לריק יגעתי, לא יצא מזה כלום. אני ניבא וניבא וניבא. לא עצרתי את הנפילה בימי עוזיהו, לא הובלתי כמו שצריך את חזקיהו, ועכשיו אף אחד לא שומע לי מין תסכול מאוד גדול, אם זה הנביא. אם זה דימוי, אז עם ישראל אומר, לריק יגעתי, לטוב ואבל כוחי, כן, אומר, אני מרגיש שאנחנו ממשיכים לדבוק בקדוש ברוך הוא, אבל לריק ולהבל וכדומה, אבל מתברר לי, החצי השני של פסוק ד', אכן, משפטי את אדוני ופעולתי את אלוהי. ואתה אמר אדוני יוצרי מבטן לעבד לו, לשובב יעקב אליו, וישראל לא יאסף, ואכבד בעיני אדוני, ואלוהי היה עוזי. שוב, אם זה הנביא, אז הנביא אומר, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחזק אותי, הקדוש ברוך הוא תומך בי, הקדוש ברוך הוא שולח אותי. אם זה האומה הישראלית, אז אתם נכבדים בעיניי, אתם קרובים אליי, אתם, כן? ויאמר, נקל מיותך לי עבד להקים את שבטי יעקב ונצורי ישראל להשיב? ונתתיך לאור גויים להיות ישועתי עד קצה הארץ. שוב, אתה יכול לקרוא את זה כפסוקים על הנביא, והקדוש ברוך הוא כאילו אומר, מה אתה מתוסכל? האם זה נקל בעיניך להיות שליח השם? האם זה נקל בעיניך הצלחות אולי הקטנות שיש? אבל מפה תצמח הגאולה, כן? אתה תקים את שבטי יעקב, אתה תשיב את נצורי ישראל, אתה תהיה סוג של מבשר הגאולה לאור גויים עד קצה הארץ. זה אם מדובר על הנביא כעבד השם, כן. אם מדובר על הנביא, אז כאילו הנבואה הזאת, מה, הוא עמד בכיכר העיר והתחיל לעשות דו שיח בינו לבין אלוקים כזה שמדבר בעיקר עצמו? או כתב את היומן. מי אמר לך שזה נאמר? לא בטוח שזה נאמר. עכשיו, תלוי, כי אתה יכול להגיד, בתחילת הפרק כתוב שמעו אם אליי, כן? האם יכול להיות שהנביא עמד בכיכר העיר וחשף את המסע ומתן הפנימי שהיה בתוכו על כל החוויה הנבואית? זה לא רחוק בעיניי. זה לא רחוק בעיניי פעמיים, פעם בגלל שהוא מתפוצץ. נקרא זה במישור האישי. אבל פעם שנייה, יש לזה גם תועלות רבות. זאת אומרת, אתם גם הרגשתם שבימים האחרונים, בשיעורים האחרונים, קוראים לכאורה כל הזמן את אותו הדבר. כן, עכשיו זה לא נאמר בבת אחת, זה לא יודע, אבל יכול להיות שזה בכלל מהלך אחר. אני אספר לכם מה עובר עליי מול הנבואות האלה, והרבה פעמים דווקא זה גורם להרבה, אוקיי? כן. למה כאילו, אם הוא אומר, נתתיך לאור לגויים, זה צריך להיות הנביא? לא אמרתי. לא אם כתוב נתתיך לאור לגויים, זה צריך להיות הנביא. יש לנו שאלה כללית על כל
נבואות עבד השם. זה הנביא או האומה? אם זה הנביא, אז אתה צריך להסביר, ונתתיך לאור הגויים, מה זה הנביא, על הנביא. אם זה על האומה, אתה צריך להסביר, ונתתיך לאור גויים, על האומה, כן? כלומר, זאת אומרת. כה אמר אדוני, גואל ישראל קדושו, לבזו נפש, למתאב גוי, לעבד מושלים, מלכים יראו וקמו, שרים והשתחוו, למען אדוני אשר נאמן קדוש ישראל ויבחריך. כה אמר אדוני, בעת רצון, עניתיך. וביום ישוע עזרתיך, ואת צורך ואת עינך לברית עם, להקים ארץ, להנחיל נחלות שממות. למור לאסורים צאו, לאשר בחושך יגלו, על דרכים ירעו, ובכל שפעים הריתם. לא ירעבו ולא יצמאו, ולא יקם לשרב השמש, כי מרחמם ינהגם, ועל מבואי מים ינעלם. ושמתי כל הרי לדרך, ומסילותי ידומון. ירומון. הנה אלה מרחוק יבואו, והנה אלה מצפון ומים, ואלה מארץ סינים. רנו שמיים וגילי ארץ, ופיצחו ערים רינה, כי ניחם אדוני את עמו, כי ניחם אדוני עמו, ועניו ירחם. שוב אותה שאלה. שרות אחר מדובר פה על הנביא. אני נתתי אותך להיות לברית עם, להקים אל הוביל, הקמת ארץ, הנחלת נחלות שוממות, לקרוא לאסורים צאו, לקרוא להם לעלות מבבל, לבשר להם שכל הדרך הם לא ירעבו ולא יצמאו ולא יקם שרב השמש, ואני אפנה לעולם את הדרך. אפשרות שנייה, זו קריאה לאומה, כן? קריאה, אותו דבר, עלו. אבל, כפי שאמרנו אתמול, תראו במה הוא נתקל. ותומר ציון עזבני אדוני, אדוני שכחה. אתם יודעים, שוב, אלף פעמים, לא אלף, עשרות פעמים אנחנו אומרים, אלה הפסוקים החשובים לנו. כדי להבין את הנבואה. מבחינת האומה, מה הפרשנות שלה לכל מה שקורה עכשיו? עזבני השם והשם שכחה. זה מה שהיא אומרת. מול כל, אנחנו כבר 10 פרקים קוראים, מול זה. ושוב, הקדוש ברוך הוא פונה, אז ישכח אישה אולה, מרחם בן ביתנה. גם אלה תשכחנה, ואנוכי לא אשכחך. הן על כפיים חכותיך, חומותייך נגדי תמיד. מיהרו בנייך, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך. חי אני נאום אדוני, ככולם כעדי תלבשי ותקשטרין ככלה. אם אתם שים לב, הנבואה הזאת היא לא לאומה, אלא לירושלים. כן, כלומר, עכשיו הנביא בא לכאורה בשם ירושלים, כן? וירושלים טוענת, עזבני השם, השם שכחני. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא, הבנייך, יבואו מהר בנייך, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו, כולם נקבצו, באו לך, כולם כעדי תלבשי ותקשרים ככלה. כן, אנחנו אומרים את זה כל ליל שבת, כן? התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך. מי עם בגדי תפארתך? עמי, כן? זה בעצם בגדי תפארתך, זה לקוח מהפסוקים האלה, כן? כלומר, את, כולם יחזרו, כולם עדי תלבשי את הבנים שלך, כי חורבותייך ושוממותייך וארץ הריסותך, כי אתה תצרי מיושב, רחקו מבלייך, יהיו פקקים בירושלים, כן? תצרי מיושב, רחקו מבלייך. עוד יאמרו ואוזנייך, בני שיקולייך, צר לי המקום, גשה לי וישבה. אנשים ילכו לגור בגילו, אנשים ילכו לגור בפסגת זאב, כי אין מקום. ואמר מלבבך, מי ילד לי את אלה? ואני שחולה וגלמודה, גולה וסורה, ואלה מי גידל? הן אני נשארתי לבדי, אלה איפה הנם? הם? כה אמר אדוני אלוהים, הנה אשא אל גויים ידי, ואל עמים הרים ניסי. והביאו בנייך בחוצן ובנותייך על כתף תנסנה. והיו מלכים אמנייך, ושרותיהם, ושרותיהם מניקותייך. אפיים ארץ השתחוו לך, ואפר רגלייך ילחכו, וידעת כי אני אדוני אשר לא יבושו קובעי. כן, כלומר, הנבואה הזאת, אם נסכם, הנבואה בפרק מ"ט שמתחילה מ"ותומר ציון", איננה פונה לאומה, איננה פונה לנביא, פונה לירושלים. וכמו שאנחנו מכירים הרבה פעמים בתנ״ך, פנייה להוויה. האזינו השמיים ודבר, תשמע הארץ עם רפי. או תיאור של ירושלים, איך הייתה כאלמנה, כן, רבת עם, מה שאנחנו קוראים,
באיכה, וכאן אנחנו מוצאים את הצד השני. הצד השני, זאת נבואה שהנביא נשלח לומר כביכול על ירושלים, באוזני העם כמובן, וירושלים מקבלת כאן נבואה, הבנים חוזרים. הבנים חוזרים, הקדוש ברוך הוא לא שכח אותך, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותך, כן, כלומר, על כפיים חכותיך, חומותיך נגדי תמיד, כן, מהרו בנייך, כולם חוזרים, ואני אביא את בנייך, והם לא ילקחו ממך. היוקח מגיבור מלכוח ועם שבי צדיק ימלא, ככה אמר אדוני, גם שבי גיבור יוקח, כלומר, שבו את בנייך, והאם יש סיכוי להחזיר אותם מגיבורים? התשובה היא כן. ומלכוח עריץ ימלט, ואת יריבך אנוכי עריב, ואת בנייך אני אושיע, אנוכי אושיע. ואכלתי את מונייך את בשרם, וכעסיס דמה משכרון, וידעו כל בשר כי אני אדוני מושיעך וגואלך אוויר יעקב. האם הנבואה הזאת השתנתה? תראו מה הפסוק, שינתה, תראו מה הפסוק הבא. כה אמר אדוני, איזה ספר קריטות עמכם אשר שילחתיה? כלומר, הנביא שואל את עם ישראל, איפה הגט שנתתי לכם? כמובן התשובה היא, אין גט כזה. אבל אם הוא אומר להם, איפה הגט? פירושו של דבר שמבחינתם, ניתן גט. ניתן גט, כן? כה אמר אדוני, איזה ספר קריטות עמכם אשר שילחתיה? או מי מינושי אשר מכרתי אתכם לו? הן בעוונותיכם נמכרתם, ובפשעיכם שולחה עמי, עמי, עמכם. מדוע באתי ואין איש? קראתי ואין עונה. הקצור קצרה ידי מפדות? ואם אין בכוח להציל? הן בגערתי אחריב ים, אשים נערות מדבר, תבאש לגתם אין מים ותעמות בצמה. על בי שמיים כדרוקת ושם אוויר, אשים כסותם. אני, מה אתם אומרים? שאני עזבתי אתכם? אין גט. שאני לא מסוגל לגאול. איך בכלל יש איזושהי שפה ביחס לקודש הבריחו שלא מסוגל, אין כזה דבר בכלל, כן? והנביא מספר את הסיפור הקשה. אדוני אלוהים נתן לי לשון לימודים לדעת לאות את יעף דבר, יאיר בבוקר בבוקר, יאיר לי אוזן לשמוע כלימודים. אדוני אלוהים פתח לי אוזן, ואנוכי לא מריתי, אחור לא נסוגותי, גבי נתתי למכים, ולחיי למורטים, פניי לא הסתרתי מכלימות ורוק. ואדוני אלוהים יעזור לי, על כן לא נחלמתי, על כן שמתי פניי כחלמיש, ואדע כי לא אבוש. קרוב מצדיקי, מיריב איתי נעמדה יחד, מבעל משפטי ייגש אליי, הן אדוני אלוהים יעזור לי, מי הוא ירשיעני, הן כולם כבגד יבלו, אש יאכלם. אלה פסוקים קשים. מה אני לומד מהם? ייאוש של העם. ייאוש של העם, ספציפית עכשיו, שבא לידי ביטוי ב... עוני. מה? מחסור. לא, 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 לא. לא, אני לא שאלתי טוב, לא לזה התכוונתי. בואו נקרא עוד פעם, אוקיי? אדוני אלוהים נתן לי, למי זה לי? לנביא, אוקיי? אדוני אלוהים נתן לי לשון לימודים, לדעת, לאות את יעף, דבר. יאיר בבוקר בבוקר, יאיר לי אוזן לשמוע כלימודים. כלומר, אני נביא שבא בשם השם, והקדוש ברוך הוא שלח אותי לעורר עייף, לעורר חלש. אני שומע דבר השם. אדוני אלוהים פתח לי אוזן. ואנוכי לא מריתי, אחור לא נסוגותי, כלומר, לא סירבתי ללכת בשליחות האלוקית. נכון? אנחנו הרבה מוצאים בתנ"ך שנביאים לא מתלהבים, משה רבינו. זוכרים כמה שלח נביא תשלח? נביאים לא מתלהבים ללכת בשם השם. מהרבה סיבות. חלק מהם זה מה הגורל מה הגורל שצפוי להם. עכשיו תראו את הגורל. גבי נתתי למכים, מי מהמכים? ולחיי למורטים, מי הם המורטים? פניי לא הסתרתי מכלימות ורוק, מי הם? בדיוק, כל מי שלא רצה לשמוע על הנביא, וכל מי שראה בנביא או בוגד, או שוטה, או מציק, או מסוכן, או שמאלני, או ימני, לא משנה, כן, כלומר, מה שבכדומה, הנביא עמד במתקפות. עכשיו אנחנו
כל מה שאנחנו מנחשים כל הזמן, שהנביא צריך לשכנע, עכשיו אנחנו קוראים את זה פר אקסלנס. הנביא מספר על גורלו של נביא. גורלו של נביא זה לספוג מכות, זה לספוג מריטות, זה כלימות ורוק, והוא זקוק לגיבוי האלוקי בשליחות הזאת. זה לא פשוט להיות שליח השם, לא פשוט. ואדוני אלוהים יעזור לי, על כן לא נחלמתי. על כן שמתי פניי כחלמיש ועדה כי לא אבוש. קרוב מצדיקי, מי יריב איתי, נעמדה יחד, מבעל משפטי, ייגש אליי. אתם רוצים להתווכח איתי, בוא נעמוד למשפט. יש פה קרובים, שופטים קרובים שיכולים לשפוט. הן אדוני אלוהים יעזור לי. מי הוא ירשני? הן כולם כבגד יבלו, אש יוכלו. והנביא פונה, מי וכם ירא אדוני, שומע בכל עבדו, אשר הלך השכים ואין נוגה לו, יבטח בשם אדוני וישען באלוהיו. כלומר, מי מכם עובד השם? אף אחד. הן כולכם? קודחי אש מעזרי זיקות. לכו באורשכם ובזיקות בירתם ידי, הייתה זאת לכם למעצבה. תשכבו. זאת אומרת, הנביא, אתם שמים לב, ממש עכשיו הופך ללוחם. והוא מספר, אני סופג פה את הקשיים הכי גדולים, אני צודק, כי אני בא בשם השם, אני מקבל את הגיבוי של השם, אם יהיה משפט, המשפט יצדיק אותי וכדומה, כן, כל הדברים האלה. והוא פונה אל רודפי צדק, תבואו איתי, שימו אליי רודפי צדק, מבקשי אדוני, הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בורן וקרתם, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה את החוללכם, כי אחד קראתי ואברכהו וארבהו, כי ניחם אדוני ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן וערוותה כגן אדוני, ששון ושמחה עמה צבא תודה וכל זמרה. כלומר, אם אתם שמים לב, הנביא אולי לראשונה מחלק את העם לשניים. כן? יש את יראי השם ויש את המקים, הקודחים, איזה. יכול להיות שהנביא מבין שהיכולת שלו לשנות את כולם ולעשות את תנועת הגאולה והתחייה והנאמנות לשם והליכה והעלייה לארץ, היא לא הולך. ואשר על כן, הנביא עכשיו, אם אתם שמים לב, מדבר על שתי קבוצות. הוא פונה אל רודפי צדק, מבקשי השם, תאמינו, תמשיכו דרכו של אברהם אבינו, את המסע הגדול, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. והוא פונה אל הקבוצה השנייה, ואומר להם, בסופו של דבר, אתם, תאכל אתכם אש, כמו שקראנו את זה בפרקים הקודמים. כן? זה, כלומר, אנחנו מוצאים שהמצב הולך ומחריף. המצב הולך ומחריף. מבחינת הזאת של ההיענות לדבר השם, הנאמנות לגאולה, הנאמנות לשיבה, הולכת ונעשית הרבה יותר בעייתית. בקבוצה השנייה זה פסוק ד'? למה ד'? ד' של? לא, אני שואל, איפה הקבוצה השנייה בין ד'? הקבוצה השנייה מופיעה כבר בפסוק י' א' של הפרק הקודם. הן כולכם, קודחי אש. פה דווקא זה נשמע כאילו כולם דווקא, הן כולכם. לא, הוא אומר, מי וכם? לא, הוא פונה אל אלה. סליחה, אז אתה צודק, י' וי' א', זה, אין פה אף אחד דורש צדק, ופסוק א' הוא קורא לרודפי הצדק, מבקשי השם, בואו. כן, כלומר, זאת החלוקה, י' וי' א' היא הקבוצה הזו, שאין אף אחד, ויהיה לכם למעצבת השכבון, כן? והוא קורא לקבוצה השנייה ואומרת, הקדוש ברוך הוא ניחן, תבואו איתי. זה בהכרח צריך להיות החרפה בנוגע למצב שמקודם כאילו? כי יכול להיות שפשוט הנביא אחרי הרבה מאוד זמן של נבואה. הרי ראינו עכשיו מלא מלא פרקים שהם כולם באותו העניין חוזרים וחוזרים וחוזרים ועם ישראל לא מקשיב. אז הוא משנה טקטיקה. מה ההבדל בין משנה טקטיקה לבין החרפה? זה גם הרי ייאוש. והייאוש הוא אמר מקודם. אתה מבין? כלומר, בעצם אנחנו אומרים את אותו הדבר. גם כשאתה אומר שינוי טקטיקה, אז 100% יש פה טקטיקה שמקודם פנתה והאמינה לכלל האומה, ועכשיו היא
מבחינה, אתה יכול להגיד, זה לא אף חרפה, אלא זה טקטיקה אחרת, אבל זה עדיין, זה, זה, זה עדיין אותו דבר. אוקיי. הקשיבו אולי ימי, ולאומי אליי יאזינו, כי תורה מאיתי תצא, ומשפטי לאור עמי מרגיע. קרוב צדקי, כלומר, עוד מעט תדעו שאני צודק, יצא אישי. וזרועי עמים ישפוטו, אליי יהי מקבו ולזרועי ייחלון. שאו לשמיים עיניכם, והביטו אל הארץ מתחת. כי שמיים כעשן נמלחו, והארץ כבגד תבלה, ויושביה כמוכן ימותון. כל זה יקרה לארץ, אבל ישועתי לעולם תהיה, וישועתי לעולם תהיה, וצדקתי לא תחת. שמעו אליי יודעי צדק, עם תורתי בליבם. אל תראו חרפת אנוש ומגידיפותם אל תחתו. שוב, כי חבגד יאכלם אש וחצמר יאכלם סמס, וצדקתי לעולם תהיה וישועתי לדור דורים. שוב, אתם שמים לב, הוא מבצר פה קבוצה שהוא קורא לה אל תפחדו ואל תחתו ואל תראו חרפת אנוש מגידופיהם אל תחתו. עוד מעט הישועה באה, עוד מעט הגאולה מגיעה, ודויי השם ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה. אנוכי, אנוכי ומנחמכם, מי את ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חציר ינתן, אל תפחדו, תפחדו מבני אדם. ותשכח אדוני עושיך, נוטה שמיים ויוסד ארץ, ותפחד תמיד כל היום מפני חמת המציק, כאשר כונן להשחית, והיה חמת המציק. מיהר צועל להיפתח, ולא ימות לשחת, ולא יחסר לחמו, ואנוכי אדוני אלוהיך, רוגה ים, ויימוג עליו, אדוני צבאות שמו, ואשים דברי בפיך ובצל ידי כיסיתיך, לנטוע שמיים וליסוד ארץ, ולומר לציון, אני אתה. זה הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא. אני השם אלוקיך, אני רוגה הים ויימוג עליו, אני שמתי דבריי בפיך, אני שלחתי אותך לנטוע שמיים וליסוד ארץ, ולמור לציון, עמי אתה, התעוררי, התעוררי, קומי ירושלים, אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו, את קובעת כוס התרעלה, שתית מצית, אנחנו מכירים את הרעיונות האלה, כן, כלומר, היה קשה, שתית, לקחת מיד השם כפלה בכל חטאותיה, אין מנהל לה מכל בנים ילדה, ואין מחזיק בידה מכל בנים גידלה, שתיים הנה קוראותייך, מי ינוד לך, השוד והשבר והרעה והחרב, מי ינחמך? בנייך אולפו, שכבו בראש כל חוצות, כתום מכמר, המלאים חמת אדוני גרת אלוהיך, לכן שמעי זאת ענייה ושחורת ולא מיין. שוב, הנביא חוזר על אותם עניינים. אני לא כופר בעובדה שהיה היום ונורא, וקשה, וקובת תרעלה וכל זה, אבל זה עצמו בא מאת השם. עכשיו זה משתנה, כה אמר אדונייך אדוני, ואלוהיך יריב עמו. הנה לקחתי מידך את כוס התרעלה, את קובעת כוס חמתי, לא תוסיפי לשתותה עוד. ושמתיה ביד מוגייך אשר אמרו לנפשך שבי ונעבור, שחי ונעבורה, ותשימיך הארץ גבך וכחוץ לעוברים. אורי אורי, לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד אריל ותמה. העסק משתנה. אתם שמים לב שהנביא כל הזמן נותן את כל הפרשנות והצפי למה שמתרחש, ועכשיו הוא, כן, והוא חוזר עוד פעם על הנבואות הגדולות על ירושלים. התנערי מאפר קומי, שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צווארך שביה בציון, כי כה אמר אדוני חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו. כי כה אמר אדוני אלוהים, זה כבר קרה, מצרים ירד עמי וראשונה לגור שם, ואשור באפס אשקו. אתם מכירים את הסיפור הזה. זה קרה לכם כבר במצרים, זה קרה לכם כבר באשור. היו תקופות קשות והייתה גאולה. ואתה מעליפו נאום אדוני, כי לוקח עמי חינם, מושלב יעלילו נאום אדוני, ותמיד כל היום שמי מנועץ, לכן יוודע עמי שמי, ידע עמי שמי. לכן ביום ההוא, כי אני הוא המדבר הנני. מה נבוא על הערים, רגלי מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוהיך, כל צופייך נסו קול, יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון, פיצחו רננו יחדיו חורבות ירושלים,
כי ניחם אדוני עמו, גאל ירושלים, חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים, וראו כל אף שערת את ישועת אלוהינו, סורו, סורו, צאו משם, תמה אל תיגאו, צאו מתוכה, היברו נושאי כלי אדוני, כי לא וחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני, ומאספכם אלוהי ישראל. אני חושב שאין לי מה לזה, אני קורא את הפסוקים, כי אני חושב שלכולנו יש כבר פסילים להבין מה מתחולל פה. כן? אם אני חוזר עוד פעם על העקרונות, הנביא בא ואומר, אין ספק שעברה עלינו תקופה איומה ונוראה, קובת תרעלה, כפליים מיד השם, חורבן, מחיר נורא וכדומה. שתיים, זה לא בגלל האלילים, זה לא בגלל שהשם עזב, זה לא בגלל שהשם אין לו כוח, זה לא בגלל, לא בגלל כל הדברים האלה, אלא הקדוש ברוך הוא זה שעומד מאחורי הטראומה הנוראה והגדולה הזאת. שלוש, למה? כי חטאת. חטאת, הפרת ברית. זאת אומרת, האומה הישראלית איבדה את זכות קיומה העצמאי, ובגלל כל הדבר הזה, בגלל כל המהלך הנורא הזה, חטאת, עבית וחטפת. ארבע, הקדוש ברוך הוא עכשיו שלח אותי הנביא לבשר על שינוי המגמה. שינוי המגמה הוא כי אני אוהב אותך, את האומה. שינוי המגמה הוא למען שמי, למדנו את זה אתמול. כן, ושינוי המגמה האלוקית, ההנהגה האלוקית הולכת להשתנות מהר ובקרוב. חמש, מה הולך לקרוא? הולכת בעיקר הדברים המרכזיים, קודם כל שיבה. שיבת ציון, הלבשת ירושלים, הלבשת הארץ, דרך המלכים יישאו תחל כפיים, העולם האנושי יחזיר את עם ישראל לארצו, והברית תתחיל מחדש. כל הפרשנויות שלכם משגויות. הפרשנויות של עזבני, הפרשנויות של גט, הפרשנויות של אי כוח, הפרשנויות, כל הדברים האלה מוטעים. שש, קדימה. קדימה, תעזבו את בבל, תעזה, לפחות נפשית, תאמינו, תבואו, תענו, עתיד מזהיר וכדומה. כלומר, אלה מהעקרונות שאנחנו חוזרים ושונים אותם, ומצד שני, אנחנו למדים על כך פעמיים. א', מזה שהנביא כל הזמן צריך להתמודד על כך, פירושו של דבר, שזה, מעבר לזה, אנחנו אחרי יום למדנו פרקי יומן קשים מאוד, שהנביא עובר, שעוברים אחרים, וקריאה של הנביא לרודפי הצדק, למאמיני השם, בואו איתי. בואו איתי, ועכשיו הגענו לנבואה הגדולה, בעזרת השם נראה אותה, לא, אולי שבוע הבא אנחנו נעשה פאוזה, נלמד מגילת אסתר, ואנחנו הגענו ליסקיל עבדי, כן? לנבואות היותר ממוקדות, כבר ראינו רמז מקודם על עבד השם, אבל אנחנו מתחילים לפה, אוקיי? נבואות על עבד השם, ואתם תראו שאני רק אומר שבאופן כללי הנבואות הולכות להיות יותר קשות, כן? הנבואות הולכות להיות יותר קשות, זאת אומרת, ואפילו עוד יותר מזה, יש... מתי זה מתחיל להיות עוד יותר קשה? כשהעם מתחיל לשמוע לקדוש ברוך הוא, וזה לא פועל. הבטחות של הנביא לא מתממשות מיד, מכל מיני סיבות. כמובן שזה עוד יותר קשה. אני רק אומר שהנביא ישעיהו, חלק, עד עכשיו אנחנו קוראים, הדברים הולכים, יהיו יותר ויותר קשה. כן. אם זה ישעיהו...